שלום חברות וחברים, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 לדצמבר 2015, והבוקר הירח שלנו בדגים צמוד לנפטון, אנרגיה דגית מאוד חזקה בשמיים. זה בוקר עם הרבה ערפל, מחשבתי, רגשי, זה בוקר שבו אנחנו מאוד רגישים, זה בוקר שבו עדיף לנו להתעסק בדברים שהם פחות קונקרטיים ויותר בדברים שהם רגשיים, אמנותיים, רוחניים. אבל מה לעשות, אנחנו חייבים להתעסק גם פה בעולם הזה, ופה בעולם הזה, הבוקר ולאורך היום, אנחנו צריכים מאוד להיזהר מחיכוכים עם גורמי סמכות. אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו יותר רגישים, שהתגובות שלנו הן אחרות, אנחנו יכולים להרגיש גם הרבה פחות ביטחון עצמי. ובקיצור, אנחנו צריכים להיזהר מחיכוכים עם הירח שעושה מרובה לשבתאי. בנוסף לזה, בקיצור, היום הזה הוא לא יום אדיר לעבודה, וכשאנחנו עובדים בתוכו אנחנו צריכים באמת לשים לב גם לאנרגיות שלנו, גם לתגובות שלנו, למילים שלנו, וגם לא להיכנס לחיכוכים מיותרים. אבל כמו אתמול, באופן מוזר, גם היום הערב הרבה יותר נוח, הרבה יותר נעים. בעצם מרקורי עושה שישית לירח, שכבר מכניס איזשהו מימד מאוד נעים לתוך התקשורת שלנו. אנחנו יכולים לבטא את עצמנו בצורה מאוד קלה, אנחנו יכולים לדבר על דברים, וגם נהיית איזושהי צורה בשמיים שבה בעצם פלוטו ומרקורי, אוקיי? ונוס והירח יוצרים משולש יפה מאוד, ובעצם מעניקים לנו את היכולת לחוות חוויות בין אישיות, מאוד נעימות, מאוד עוצמתיות ומאוד מפתחות. אז הערבים האלה שהשבוע הזה, שלא יתבזבזו לכם, נצלו אותם לפגישות עם אנשים שלא ראיתם מזמן, עם בני משפחה, לחוויות אינטימיות, לחוויות עסקיות אפילו גם כן, עם אנשים שאתם רוצים לקדם איתם דברים, אל תיתנו לזמן הזה להתבזבז סתם, אפילו אם אתם בבית לבדכם, תעשו איתו משהו, תקדמו משהו, יש שם אנרגיה שיכולה מאוד לעבוד בשבילכם, גם במובנים בין אישיים, גם במובנים רגשיים, וגם במובנים רוחניים אפילו. ולעזור לנו יותר ממה שאנחנו מבינים באותו רגע, ובעצם אנחנו נוכל לראות כמה היא עזרה לנו רק בראייה אחורה ברטרוספקטיבה. אז שיהיה לנו יום מוצלח, תזכרו שהשמש עדיין ממרובה לצירים, לא להיות קשים מדי עם עצמכם. תודה שהקשבתם. להתראות.